שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי, אחד על אחד, עם מורים פרטיים שמחוברים ישירות לתוכנת הגרפיקה שברשותכם. הלימודים הם לימודי תעודה במקצועות העיצוב גרפי וגרפיקאים. אנחנו הולכים להראות לכם היום אפקט ממש מדהים, איך לעשות את האפקט הזה על תמונה. אפקט מאוד פשוט. הוא מתאים לאנשים שיודעים קצת אילוסטרטור, ואם אתם לא יודעים, אז אתם מוזמנים לצפות איך עשיתי את זה. אז בואו נתחיל. נשים כאן את את הגרפיקה שלי. לוקחים ריבוע ממש פשוט. נגיד לו כאן שחור לבן, ניתן לו כאן איזשהו צבע. אני אלך כאן לסכן, ומה שאני אעשה, אני אחתוך כאן את כל האזורים האלה. גם את האזורים האלה, פה. כל מקום אני אבחר ואני אחתוך כאן. תסלחו לי שזה לוקח דקה. אני אזיז את הגרפיקה שלי לצד שמאל, ואת כל זה אני פשוט אעשה לו כאן delete. עד פה סיימנו, הבאנו את זה. הכלי של הסכין נמצא לכם פה באזור הזה, יש לכם פה כלי של סכין, מחק, אני עבדתי על הנייף. לאחר מכן מה שאני הולך לעשות, אפקט, יש לכם distort and transform, פה אמרתי לו את הרפן, ואני אומר לו כאן preview. הוא עשה לי איזשהו משהו, אני יכול להגיד לו כאן סמוט שהיא יותר עדין, אני יכול לשחק עם הערכים פה איך שאני רוצה, הסייז שלו ממש נחמד, בוא נשאר על זה ונגיד לו כאן אוקיי. מאוד חשוב כדי שהאפקט הזה יעבוד לנו, להגיד לו לאחר מכן Object ו-Expand Appearance, מה שקורה אני הופך אותו מאפקט לגרפיקה וקטורית. ויש לי כאן תמונה שהכנתי פה, שהבאתי כאן מקודם, נעשה קצת קוטרול מינוס, בוא נקטין אותה. נשים את זה בפנים, אני מקטין את זה עם Shift ו-Alt, פלוס מינוס, עשיתי קוטרול 0, יבוא של תמונות מתבצע אך ורק עם פקודת פייל ו-Place לתוכנה. לאחר מכן אני בוחר את התמונה ואת הצורה שיצרתי, מכה שמני Make Clipping Mask, הוא יביא לכם איזושהי התראה, בלה בלה בלה, קשה לו, תגידי לו Yes, וזה ייכנס לבפנים. אז כבר אנחנו עשינו את המסכה הזאת, מה שנשאר באמת לתת איזושהי הצללה קלה ועוד כל מיני דברים נחמדים. שוב פעם אני בוחר את זה, עם החץ השחור בחרתי, אלך כאן לאפקט, סטיילייז, דרופ שדו, ופה אני אתן לו פריוויו רק כדי לראות. הערכים כאן שאנחנו בעצם יכולים לתת כאן זה החל ממצב של הצבע, במידה והוא משפיע, אתם יכולים להשאיר את זה על מולטיפליי או על נורמל שזה גם בסדר. ואנחנו הולכים לקבוע כאן את הצבע שאנחנו רוצים, עוצמת הטשטוש, ככל שאני אוריד את זה יותר למטה אז הוא ממש יהיה פחות רך בצדדים, את הבלרינג שלו, וה-X וה-Y זה המרווח של ההצללה, אני יכול לתת לו פה שילך קצת יותר קדימה, יותר צד שמאל, יותר למעלה, איפה שאנחנו רוצים, או למטה, איך שאתם רק רוצים, ואת הבלרינג. לאחר מכן אני אומר לו אוקיי, וזה בעצם מה שקיבלנו. גם אילוסטרטור אלופה באפקטים של תמונות. אז כמובן אתם יכולים להכניס מפה כבר גרפיקה מפוטושופ ועוד המון המון דברים אחרים, ליצור לכם איזה אפקט שאתם רוצים כדי להשאיר את תיק העבודות. תודה רבה שצפיתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. יש לכם מתחת לסרטון עוד קישור שאתם יכולים להיכנס לשם, לקישור ולראות אין ספור טיפים, טריקים שהכנו במיוחד בשבילכם. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לעיצוב גרפי שמלמד סטודנטים דרך תוכנות חיבור מרחוק לתוכנת הגרפיקה של התלמיד. הלימודים הם לימודי תעודה במקצועות העיצוב גרפי, גרפיקה או לימודי תוכנה בלבד. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה להראות לכם איך עושים את האפקט הזה של תמונה מפורקת לגורמים עם הצללות ועומק. הולך להיות ממש מגניב, אז בואו נתחיל, אנחנו נוכל לראות פה שיש פה המון המון חלקים שיש להם כאן עומק והצללות. אני עושה קוטרול 0 ואני אקח את כל מה שעשיתי קודם ואזרוק את זה, עשיתי דלית פשוט, גם את הדברים האלה אני אעיף וגם את כל זה. מאוד מומלץ בתרגילים הבאים לדאוג שכל דבר במחשב שלכם סגור, החל מאינטרנט, תוכנות שהן לא קשורות לגרפיקה, כי האפקט הבא הוא לוקח ממש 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 את כל הכוח של המחשב. אז בואו נתחיל. יש לי כאן תמונה,
אני הולך ואני אומר לו כאן image trace, אני אומר לו כאן 3 גוונים, 6 גוונים, תלוי כל אחד כמה שהוא רוצה, בוא נזרום על 3 גוונים, והוא מתחיל עכשיו לעשות לו פירוק של כל התמונה לאלמנטים בודדים. הנה הוא כבר מסיים, הנה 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 הנה, יופי, הוא סיים. לאחר מכן מה שנשאר לי לעשות, ללחוץ לו כאן expand למעלה, או object ו-expand, ואני אגיד לו כאן החלון הזה אוקיי. הרבה ungroupים, עשיתי מכה שמניע ungroup או control shift g, ומה שנשאר לי עכשיו זה לקחת את החלק הירוק הזה שאני לא רוצה delete, וגם את זה אני לא רוצה delete, ואני בוחר את כל מה שאני רואה כאן בקובץ, אומר לו כאן effect, stylize ו-drop shadow. עכשיו יש לכם כאן ערכים של איזה סגנון של שקופית אתם רוצים, כמה זה הולך בעצם להיות משפיע, opacity, התימות שלו. X ו-Y offset זה הצירים של הצללה, והבלר כמה זה הולך להיות מטושטש, וכאן color יש לכם את הצבע. באופן כללי הברירת מחדל שהתוכנה להביא לכם את הערכים האלה, נגיד רק רגע לחלון OK, כי אנחנו באמת רוצים שזה יהיה בצבע שחור, ומחכים בסבלנות. מאוד מומלץ, אני חוזר, שהכל יהיה סגור במחשב, החל מתוכנות מיותרות, דפי אינטרנט, כי אם לא, זה ייקח לכם שעה לעשות את זה. אני מקליק בחוץ, ואני יכול לראות שקיבלתי כאן עומק. בואו נתקרב קצת, אנחנו יכולים לראות שכל אלמנט גרפי קיבל כאן עומק, אני עדיין יכול לבוא ולשחק עם זה, לשחק עם כל הערכים האלה, לעוות אותם, לעשות איתם כל מה שאני רק רוצה, להזיז אותו, לגעת בנקודה, למשוך ולשחק איתו בלי סוף. זאת היא רק דוגמה אחת, אני אבחר את כל מה שעשיתי, הכנתי לכם משהו פה גם שהכנתי מקודם, על כל תמונה, פה זה ממש לא משנה האיכות של התמונה, כי בכל מצב זה מתפרק גרפית, יש לי כאן משהו בצד שהכנתי, נוכל לראות בתמונה אחרת, גם כן סגנון שאפשר לעשות עם זה הרבה הרבה דברים. אני שמח שצפיתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אתם מוזמנים מתחת לסרטון הזה, יש לכם קישור להיכנס לאתר אינספור טיפים, טריקים, איך לעצב גרפיקות מדהימות, וכמובן ליצור איתנו קשר במידה ואתם רוצים ללמוד עיצוב גרפי וכל זה מהבית עם מורים פרטיים אחד על אחד במחשב שלכם. שלכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי המקצועות העיצוב גרפי ללימודי תעודה של מעצבים גרפיים, גרפיקאים ועוד. המורה יכול להתחבר ישירות לתוכנת הגרפיקה שברשותכם ולהדריך אתכם בצורה אישית ופרטית, וכל זה אחד על אחד מהבית. מה שאנחנו הולכים היום לעשות זה להראות לכם איך אני עשיתי אישית את האפקט הזה. מתאים לאנשים שקצת יודעים פוטושופ, ומי שלא יודע מוזמן להצטרף, לראות ולעשות את העיצובים האלה. כמובן שבסוף הסרטון יש לכם קישור מתחת לסרטון, שאתם מוזמנים לצפות בעוד אין ספור טיפים, טריקים והמון המון דברים שהכנו לכם בעבודה. חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי, או מתחת לסרטון הזה יש לכם קישור. אז בואו נתחיל. הטריקים פה הם מאוד פשוטים, באמת בסרטונים שלי אני מראה תמיד את הדרך הכי הכי פשוטה והכי קלה לעשות דברים, בלי יותר מדי סיבוכים, אז אם תעקבו צעד אחר צעד אחרי הדברים שלי, אתם בהחלט תוכלו להרוויח מזה. זה העיצוב שעשיתי, אני הולך לדבר על קליפינג מאסק, פקודה מאוד מאוד נחמדה שאפשר לעשות איתה מיליון אפקטים. אני פה ישלב עם כמה דברים, אז בואו נתחיל. אני הולך לזרוק את כל מה שעשיתי, לזרוק את כל זה לפח, גם את זה לפח, זה אנחנו לא צריכים, גם את זה אני זורק לפח. יש לי פה איזשהו רקע פשוט שהכנתי, בואו אני אקח אותו, אני אעשה לו כאן Merge Layers, שיהיה לי את הרקע הזה עם גרדיאנט פשוט, יצרתי אותו אפור לבן, לא יותר מדי. אז יש לי פה כל מיני תמונות שאני הבאתי, שאנחנו יכולים באמת להגיע איתם לעיצובים יפים. אני אגור את התמונה ישירות על קובץ סרטונים שלי, ואני אגדיל את זה. המטרה שלנו זה ליצור איזושהי גרפיקה, שחתוכה בצורה יפה עם מבלטות ודברים ממש מגניבים. את התמונה הגדלתי עם קוטרול T והחזקתי שיפט כדי לשמור על הפרופורציות. אז יש לכם בחלון הכלים קוסטום שייפ, יש לכם פה קוסטום שייפ כל מיני צורות מוכנות, אני השתמשתי על פוליגן, מאוד מאוד פשוט, לחצתי עליו ובתפריט העליון ביקשתי 3, שיהיה לי משולש.
כשאני עכשיו יוצר את הצורה שאני לחוץ על הפוליגן, 3 למעלה רשום, יש לכם פרופיל, אפשר לתת לו גם צבע. אדום, סטרוק, זה לא ממש משנה את כל הפרמטרים האלה, גם ככה אנחנו לא רואים. אבל כשאני יוצר את הפוליגן שלי במתיחה, אני מחזיק שיפט, כי בלי שיפט הוא עושה לכם את זה בצורה כזאת. שיפט, בניתי אותו. אז יש לי פה כבר את הצורה הזאת. אני אשכפל אותו עם אלט, אני אעשה לו קוטרול T, ויסובב אותו עם שיפט לחוץ כדי לקבל את ה-180 שלו. כבר יש לנו התחלה, את זה אני אשים פה, אני אעשה משהו דומה, לא ממש בדיוק, לא זוכר גם מה עשיתי, ואני אעשה משהו דומה, ואני מתחיל פה בכל הפעולות, את זה אני אשכפל לפה, את זה אני אשכפל לפה כדי לקבל איזושהי סימטריה, נתחיל בהקטנות, זה אני אעשה לו כאן קוטרול T, אולי זה יצא הרבה יותר יפה ממקודם, את זה אני אקח לפה, את זה אני אקח אותו גם כן ישכפל לפה, אני לוחץ Alt בשכפולים, קוטרול T, אני אעשה משהו סגנון דומה, אבל פחות דומה לקודם, אבל עדיין אותו רעיון, זה פשוט לא החזקתי Shift אז אני אמחק אותו, עומד עליו עושה לו Delete, שוב פעם Alt, קוטרול T, מאוד חשוב ללחוץ על Shift שזה יהיה פרופורציונלי ויפה, לעזוב את העכבר קודם אחרי זה ה-Shift ואז Enter. אז בניתי כבר את זה, את זה אני אשים לי כאן, את זה אני גם כן אקח, יעשה לו כאן קוטרול T, יקטין אותו אפילו, אשים אותו לי כאן, אשים אותו פה, את זה אני גם כן אקח, אשכפל אותו עם Alt לפה, אעשה לו קוטרול T, כבר אנחנו מסיימים, והנה אנחנו הגענו לדבר הזה. עכשיו יש לי פה את כל הציר הזה, אני אקח את כל זה, גם כן אני אעשה לו כאן קוטרול T, ואני אגדיל אותו גדול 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 כמה שאפשר, שיהיה גדול, אני אשים אותו כאן בציר הזה פה, אם הרווחתי עוד מקום להגדלה, ממש עד שזה כמעט נגמר פה. אפשר להוסיף כאן עוד צורה אם אנחנו רוצים, אנחנו כבר פה, אז בואו ניקח את זה, נשים אותו כאן, שזה גם בסדר. ופה ריק לי, אז אני אקח אולי את זה, בואו ניקח לשכפל את זה. אז לא קוטרול T, נסובב אותו, אולי אפילו ככה. נשים אותו כאן, שיהיה איזשהו משהו, איזשהו טוויסט קטן. יחזיק שיפט ויגדיל אותו פלוס מינוס. זה יצא לי משהו פשוט. עכשיו מה אני עושה? אני עומד על הראשון על הפוליגן. זה פה בשכבות, layers, אם אין לכם את זה, זה Windows ו-layers, F7. ואני לוחץ שיפט במקלדת עכשיו, לחצתי שיפט כדי לסמן את כולם. ופה אני עושה לו מכה שמני, merge shapes. אז מה שהוא עשה את כל השייפים, לקח אותם והפך אותם לגרפיקה אחת. מה שנשאר לי, השכבה של התמונה היא פה. ואני אזרוק את זה פה למעלה. עכשיו, זה אמור להיכנס לתוך הגרפיקה שמתחת. בלי שום קשר, אני אלחץ כאן קוטרול וג'יי במקלדת, ואני אזרוק את זה פה מתחת להכל, ואני אסגור גם את העין שלו. כלומר, יש לי פה שכבה אחת של תמונה, אותה שכבה ששכפלתי קוטרול ג'יי, או לזרוק את זה ליצירת שכבה, הוא משכפל לכם גם. בואו ניקח את זה נשים פה. יש לי את זה. יש לי את השייפים, ועוד אחד שלקחתי והסתרתי לו את העין. כן, לשימוש חוזר אוטוטו. אז בואו נתחיל. זה אני עומד עליו, מכה שימני, אני אומר לו כאן, Create Clipping Mask. הוא כבר נכנס לבפנים. עכשיו יש לי ליצור את המניפולציה של הצבע הלבן שאנחנו ראינו תחילה, ואת ההצללה. אז כל המניפולציות מתבצעות לא על התמונה, אלא על השייפים. אני הולך כאן ל-FX, אני הולך כאן לדרופ שדו, ומתחיל לשגע אתכם קצת. יש לכם פה סייז, אני יכול לתת לו פה סייז, צבע, אופסיטי, כמה אתם רוצים שזה יהיה חזק, אני אלך על משהו טיפה יותר עדין. הנה זה פה, נראה לי סבבה, לא צריך להגזים. צבע שחור, קצת דיסטנס, קצת ספרד, קצת סייז, קצת מכל דבר. הלאה. עכשיו מה שנשאר לי לעשות, לתת לו את הסטרוק. אז שוב פעם FX, אני הולך ישירות לסטרוק. ופה אני אתן לו כאן סטרוק צבע לבן, יש פה את הערכים של מקודם, אז פה אני קבעתי לו את הסייז של הצבע, עשיתי טיפה יותר גדול שיקסח את הסטרוק של מקודם, אופסיטי אחוז ההשפעה, מומלץ להשאיר את זה על 100%, ומאוד מאוד חשוב בפוזישן שיהיה אינסייד ולא אאוטסייד, שלא יהיה בחוץ, אלא שייכנס לי לבפנים. ואמרתי לו כאן אוקיי. עכשיו מה שנשאר לי? זה להרים את השכבה שמקודם הסתרנו, אם אתם זוכרים. הנה זה פה, בשכבות, מרים את זה, יש לי את זה. מה אני עכשיו הולך לעשות עם זה?
באופן כללי בעיצוב גרפי כל המוסיף הוא גורע, אבל אני רוצה לעשות איזשהו עוד טוויסט קטן כאן, איזשהו בורדר שהתמונה תיתן לי מהתמונה עצמה. אז מה שאני עושה, אני לוחץ כאן באזור הזה של השייפים, כאן באזור הזה, לא באזור הזה, באזור הזה בצד שמאל, לוחץ קוטרול במקלדת, הקוטרול שלי כרגע לחוץ, ואני מקליק. מה שנוצר לי זה בחירה, אני חוזר על זה, קוטרול במקלדת והקלקה פה. נוצר לי בחירה של כל האזור. את כל המניפולציה של החיתוך אני צריך לעבור לשכבה שהסתרנו קודם, אני קורא לזה השכבה שהוסתרה. ואני הולך, אומר לו כאן Select, Modify, יש לכם כאן Expand, אני אתן לו פה איזה 15. מה שקרה, הוא גדל קצת, וכל מה שנשאר לי זה או להפעיל מסכה, או להגיד לו כאן Select, Inverse, Shift, Control, I, ו-Delete. מאוד מאוד חשוב, את כל העבודה של ה-Select, Inverse והכל, עשיתי מהשכבה שהוסתרה קודם. ולשכבה שהוסתרה אנחנו עושים עוד מניפולציה. בואו נעשה לנו קוטרול פלוס שנוכל לראות, רגע, נוכל לראות כאן את האזורים האלה. וזה השכבה שהוסתרה, וזה השכבה שמקודם עבדתי עליה. מה שנשאר לי עכשיו זה לבוא ל-FX, להיות על השכבה שהוסתרה, לעשות כאן דרופ שדאו, אני אתן לו את זה עוד הצללה קטנה, שייתן לי פה איזשהו עיבוי, פה אני אתן לו ממש ממש מעט, ואני אתן לו פה אופסיטי קצת פחות שלא ישלוט לי, ויקח את כל תשומת הלב, ניתן לו אפילו טיפה יותר, ואני הולך פה לתת כאן את הבבל ואמבוס המפורסם, דאבל קליק, אני בבבל ואמבוס, טיפה לא יותר מדי, ממש ממש טיפה, שייתן לי את ההבלטה הזאת, קוטרול 0, וזה מה שאנחנו קיבלנו. אני מקווה שנהנתם בסרטון שלי, יש לכם עוד סרטונים, עוד טיפים מתחת לסרטון הזה, יש לכם קישור, אתם מוזמנים. באופן כללי אני רוצה לעשות עוד משהו קטן כדי לתת לכם את המשחק פה. בוא נגיד, והלקוח שלנו לא אהב את מה שעשינו, שלא אהב, הוא אהב את הסקיצה והוא לא אהב את התמונה. אני הולך להביא תמונה אחרת, בוא ניקח את זה, יאללה. אני שם את זה פה, שמשליך אותו לכאן. ואני מגדיל את התמונה הזאת שתהיה בכל הגודל של המסך שלי, כי זה מה שאנחנו הולכים לעשות. ניקח את החברה שלנו, נשים אותה פה, אפילו אני אסדר אותה עוד טיפה כאן, אני אגדיל את זה, עוד טיפה, עוד טיפה, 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 טיפה. ניקח את כל זה לפה, הנה אני כבר מסיים. ומה שנשאר לי לעשות, לשים אותה פה למעלה, ולגרור את זה ישירות למסכה, ואת זה להסתיר. איך עשיתי את זה? זה היה פה למטה, או שזה פה למעלה, זה לא משנה. אני פשוט עומד פה, וגורר את זה לאזור ביניים של בין המסכה פה למסכה פה, ואז זה נכנס. מה שנשאר לנו זה להסתיר את העין של זאתי. וכמובן עוד פעם בורדר ואת כל הסיפור הקודם. אני שמח שצפיתם בסרטון שלי, אתם מוזמנים לצפות בעוד אין ספור סרטונים באתר של מיכאל צולו, אנחנו הכנו לכם אין ספור סרטונים, טיפים על העולם העיצוב, אז חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי, או הקליקו לקישור שיש לכם מתחת הסרטון. שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי, ביי ביי.